שלום, אנחנו באים לפרק שופר דוד, ואנחנו בסיג, בסיג, לא יודע איך מקריאים את זה בסיג. בקיצור, זה משחק מ-2015 בערך. אני זוכר שהוא יצא וממש רציתי לשחק בו, הוא עדיין ב-early access משום מה. אני זוכר שממש רציתי לשחק איתו, ואמרתי, זאת ההזדמנות, אולי אני אעשה עכשיו ככה איזה סרטון 2. ונכנסתי, קניתי אותו, נכנסתי, וזה המניו שלו. הוא די מוזר. אין לו טקסט, כאילו יש לו את הטקסט בצד כזה, רק אתה עובר עליו עם המחבר, אבל לא כתוב לך פליי אופשן, שום דבר, זה פשוט ככה. אז פחות או יותר הבנתי שיש כמה עולמות, יש גם את המולטיברס שאני לא יודע מה זה, כתוב will open your browser, שזה יפתח לי את הדפדפן, אבל אנחנו נתחיל עם הראשון, שזה כולם עם מנעולים, אתם רואים? אני אשחק עכשיו באיזה איפסילון, זה היחיד שאני יכול להיכנס אליו, אז אני מניח שזה זה. שחקתי את... עברתי את שלושתם נראה לי, אבל אני אעשה מההתחלה רק כדי להתרגל להכל וזה. זה די מסובך כאילו בהתחלה לפי דעתי. נגיד אני עכשיו, המשחק הולך ככה, אני צריך להרוס את המבנה הזה בעזרת מכונה שאני אבנה לעצמי עכשיו. אתם רואים, אני שם ככה את החלקים שלה בערך ככה. השאלה שלי, כי אני רוצה להוריד את הדבר הזה למטה, איך עושים את החרא הזה? יש פה כדי למחוק את הדברים, יש פה את הסימטריות, לא נכון לזה. אני יכול להרוס את כל המכונה לגמרי, זה סתם לראות את הכפתורים, מה כל דבר עושה, כי אפשר להוסיף לזה נשקים לכל מיני דברים. Set machine ground, הנה זה שם לי אותה ברצפה, ואנחנו לא רוצים את זה עכשיו. מוד יש לי פה, מה זה? זה המהירות כנראה, שאחרי זה שנלחץ play. לא יודע, אני רוצה להוריד את זה, כאילו אני לא חושב שזה ככה באינטרנט. למרות שאני יכול, איזה מטומטם אני. בוא נמחק את הכל, ואני יכול לעשות ככה. למה לא חשבתי על זה? בקיצור, מה שנעשה עכשיו זה לשים לו ככה חלקים, כדי שיהיה קצת פחות או יותר יציב, כי הוא יכול להרס לי. זה לא... אם לא עושים את זה יציב כמו שצריך, זה יכול להרס. בוא נעשה דבר כזה, בוא נשים לו גלגלים. נשים לו איזה נשק כזה, כדי שיהרוס את ה... צריך לבדוק גם שהגלגלים לכיוון הנכון כנראה. טוב, יש לי פה מקניקה, יש לי פה מלא דברים לעשות. יש לי פה כנפיים, what the fuck. בוא ניקח את הדריל, אני אוהב את הדריל. אחרי זה נלחץ על, שזה שים לזה לרצפה, והופה. אני יכול עכשיו לבוא ככה, להרוס הכל. טוב, זה הקטע הראשון, זה ממש קל. עוד לא התרגלתי לגמרי פה להכל. אומרים, נגיד, תחנת רוח היא נמצאת למעלה, אם אני מנסה לבוא ככה, קודם כל אני לא יכול לפנות ימינה או משהו, טוב אתם רואים אני לא יכול. אז אני צריך לעשות משהו שיעשה דמג' כזה, אבל יותר מלמעלה, אני צריך להקביע את זה קצת, נגיד משהו כזה, לא יודע אם אני עושה את זה טוב, אבל ננסה. ואז נגיד, וואי, משהו שהשתמשתי קודם כדי לעבור את השלב הזה, זה פליים פאוור, כתוב שלוחצים על Y כדי להדליק אותו, נשים לו 3, למה? כי אני יכול. מה שכן, לפנות פה, כדי לפנות קודם השתמשתי בדבר הזה. טוב, אחרי זה נראה. אני פחות מכיר. בוא נחכה, לוחצים Y כדי לשרוף פה הכל, והנה זה נשרף. איזה מגניב. לקח לו קצת זמן אבל שזה נשרף. כאילו אם אני מרסק אותו זה יותר מה נראה לי. השתמשתי בכל הפריים פאוור, אתם רואים, אני לא יכול להשתמש יותר. אבל הצלחתי. בוא נראה. הנה, את זה לא עשיתי כבר. אז יש פה פצצות. אוקיי, פה אני צריך לפנות. אני צריך לגלות עכשיו איך לעשות שהוא יפנה. כאילו מה שעשיתי, זה די עבד, אבל זה היה טיפה לא נוח. שמתי דברים כאלה, רואים? ואז שמתי על זה את הגלגלים. עכשיו מה שקורה, הדברים האלה מסובבים, זה מזכיר לי את המשחק רובוט ארינה ששחקתי מזמן בערוץ. רואים, אני יכול להסתובב, אבל זה ממש מוזר. What the fuck? אני הורג כבשים, אני צריך להרוג את כל הכבשים, וואטה פאק, זה מתפוצץ. לא, אני נשרף. לא, זה לא פייר, זה הכבשים פוצצו את זה, זה לא אני. אני אעשה ככה. אוי, זה ממש מוזר אחריו. אבל לא נגעתי בזה קודם, למה? הנה עוד פעם, הכבשה נגע בזה. זה שורף אותי. בוא נחליף את כל אלה בכאלה, בחצים. לא, מה? נשים לו 3 כאלה, ועל זה צריך ללחוץ C כדי לראות. בוא נעשה, בוא נלך טיפה אחורה.
מה? זה לא מפוצץ את זה? או, זה לא מפוצץ, אבל זה מרחיק לי את זה. קצת בעיה לעבור ככה, כי הכועסים האלה הם מפגרות. רגע, אם העץ נופל על הפצצה זה נחרב. וואי וואי וואי. לא! אחורה! איזה קשה למות. אך לא! אוקיי. הדפק. הלו, תנו לי לעבור פה. תנו לי לעבור. לא! וואי וואי. עוד שנייה זה שרף אותי. בוא ניתן לזה להישרף. לפחות הפעם הצלחתי להתחמק מזה. איכשהו. זוזו! אני עובר! אוקיי, יש לי פה. בוא נעשה ככה, אולי זה יותר נוח. מה זה, יש פה עננים? אני יכול להפיל את החרא הזה? כן. אוקיי. תן לי לעבור. איך נתקעתי? איך הגעתי למצב כזה שאני תקוע? נו, תן לי לצאת. או, הנה אני מצליח. הצלחתי? הופה, הצלחתי. וואי, זה היה מסובך. בוא נעשה, מה זה, יורים עליי? אני רוצה להגביע את זה עכשיו. כן, אני צריך לפרק את הכל לצערי. אני רוצה לשים את אלה שיורים חצים. או שאני פשוט אשרוף אותם, לא יודע, מה כדאי לי. אוקיי, אני חושב שזה מספיק חזק. עכשיו בוופונס, בוא נבחר משהו. פליימינג בול. דפק, מה זה? אקספלוסיב רוקט. או, אהבתי את זה. בוא נעשה את זה. טילים. זה T, אבל בוא נעשה, נגיד, אני יכול לשנות פה את הכפתורים, נגיד זה T, זה נשנה ל, לא יודע, ל-Y, ואת זה נשנה ל-U, ואז אני יכול עם כל אחד מהם, T, Y, U. אוקיי, סבבה, ועכשיו אני יכול כל אחד מהם לראות בנפרד במקום את כולם ביחד. יורים עליי. מה? What the fuck? מה זה? נפלו. לא, לא, לא. לא. רגע, אם אני יורה מפה זה אפשרי? אוקיי, הרגתי את כולם. אפשר להגיד ש... אוי, לא, אני נשרף. לא. הייתי צריך לחכות שהאש תיגמר. זה פחות או יותר עבד. בוא נראה איזה נשקים יש לי פה. יש לי... רימוט גרנייד, ווטר קאנון, וואקום בלוק, פליים פראוור. אולי אני אשים אחד כזה פה. בוא נשנה לו את הכפתור לספייס. אוי, לא, מה עשיתי? לא, ספייס אי אפשר כנראה. ספייס זה להתחיל. בוא נעשה Z. בוא נעשה עכשיו. T, U, לראות את כולם. ראיתי את כולם כי עוד שנייה זה התפוצץ עליי. עכשיו אני רוצה לעבור פה בלי ש... יש לי עדיין בזט את ה... אוי שיט, הדלקתי את זה. לא! אולי אני אשים לעצמי דריל? אשים לעצמי פה ככה שלוש דרילים. איזה יופי שאין הגבלה לכמה אני יכול לשים, אחרת הייתי משתגע פה. בוא נראה להם את כל האלה. אוקיי. אני יכול עכשיו... לא! אין גלגלים יותר טובים, ראיתי שיש גלגלים אחרים, בוא נראה. אני יכול לשנות את זה לזה. אני די צריך, בוא נוריד את הגלגלים האלה, הם לא טובים. בוא נזיז את הכל טיפה למעלה, ונשים לו Unpowered Rage Large Cog. וואי, אפשר לעשות פה מכונות נראה לי. זה כשאני יותר מתקדמים בקטע הזה. קודם כל, מהר לראות את כל הפצצות. פרקתי את כולם. לא! וואי, גם עם הגלגלים האלה אני לא מצליח לעבור, מה זה? אני חושב שאני מספיק משקל או משהו? מה זה? Wooden Panel. אני מניח שזה מגן עליי? נגיד אם אני שם את זה ככה. אני מניח שזה מגן עליי מהחצים שלהם? תכלס אני לא יודע למה אני צריך את זה. בול ג'וינט. מה זה בול ג'וינט? אני רוצה משהו שייתן לי יותר משקל, כי הרי אני קל מדי ובגלל זה אני נופל אחורה. טוב, בוא נעשה עוד פעם ככה. כמו שאני אוסיף לעצמי עוד גלגלים מאחורה. זה יכול להיות נכון. בוא נעשה להוסיף גלגלים. לוג בלוק. מה זה לוג בלוק? לא יודע מה זה, כן? אני סתם... אין פה משהו באלכסון שאני יכול לשים? לא. הנה. אז אני כן יכול. יופי, שיעשה לי קצת, יחזיק אותי, ואז מאחורה אני אשים לו עוד גלגלים, כאלה גדולים. טוב, יאללה, בוא נעשה ככה, נראה איך ילך לנו. מהר, שיט. מה? הצלחתי? מה דפק, מה עשיתי? בטעות. אוקיי. הצלחתי בטעות, אז רגע, כל המכונה שעשיתי היה סתם. לא, וואט דפק, מה זה? הצילו. אז אני עושה, יש לי רעיון. אני מוריד את זה, אני שם אחד לפה. טוב, נשים לו עוד אחד פה, איך אני מסובב את זה בדיוק? Rotate Block, R, הנה, אוקיי, אחד לפה, ואחד לשם. בוא נעשה יותר מזה, שתיים לפה, שתיים לשם, ושלוש לקדימה. אני רק מקווה שזה לא ייפול לי עכשיו, אז רק נגדיר לכל אחד מקשים. בוא נראה, אלה T, אוקיי, נשאיר אותם T, אלה Y, כל שלושתם Y, ואלה זה U.
אוקיי, סבבה. ועכשיו T, Y ו-U, ואני אמור להרוס פה את כולם. אוקיי, זה לא הצליח לי. אבל אני יכול פשוט לנסוע, אני רואה בזה. זה גם ככה הורג אותך. אוקיי. אוי שיט, לא, מה זה התפרק לי? אוקיי, אז זה לא עזר. אולי הדברים האלה זה לא הרעיון הכי טוב. בואו, אתם יודעים מה בוא נשים מההתחלה? נהרוס את הכל. בואו נשים את הדבר הזה למטה. אני אעשה דבר כזה. מה אני אעשה? אני אעשה מכונה שנמצאת בגובה הקרקע, כי זה הגובה של האנשים האלה. מאוד גדולה, מלאה בנשקים, מפוצצת בנשקים. ואני הולך להרוג את כולם. נראה לי זה רעיון טוב. הופה, אתם לא כאלה חכמים עכשיו. אוי שיט, אני נשרף מהזה של עצמי. תמותו, תמותו, זה לא היה הרעיון הכי טוב. מה דפק, אני צריך להרוג את כולם כאילו? הנה, הם מתים, נו. מתים לבד, הם לא חכמים במיוחד. אוקיי, הקאנון לא כזה טוב, הוא יורה פעם אחת. אולי זה טוב נגד קירות ודברים כאלה? אז אני חושב שאני אוסיף לו את הדברים האלה. זה במקום הקאנון, כי זה יורה כמה פעמים. בוא נעשה לנו את הפוד, זה בסדר? ולפליי. תשרפו! תשרפו כולם! וואי, למה אני נשרוף את עצמי? הלו? הלו? לא! תמותו! אני שיט. למה לא מתים? הנה, זה יש לידו אש, זה ששמע. למה הוא לא מת? טוב, אז אני יכול... לא, יש לי רעיון, די. זה לא מכונה טובה. אני אעשה לעצמי זה משהו משוריין שאני פשוט אדרוך על כולם בזו. נראה לי הכי פשוט זה... באמת הכי יעיל במקרה הזה. טוב, בוא נשים לו מלא מטל פלייט. כל מקום שאני יכול, נשים לו כאלה. טוב, אני מקווה שזה יעזור לי. אני מכונת הרג. זה משוגע זה. לא, הם הורסים לי אותה, לא! לא! זה לא טוב, אני כנראה צריך נשקים גם. אולי אני אשים פשוט מלא פצצות, אני אראה אותם על ההתחלה. ואת משם מסתדר עכשיו. נוסיף פליי, טי, בום, הרגתי מלא אנשים. לא, אני נהרס, למה אני נהרס? בוא, הגלגלים האלה זה חר הדבר. אני חייב למצוא דרך להגן על הגלגלים. או, אני יכול לעשות משהו שהם לא יוכלו להתקרב לגלגלים. בוא נראה מה יש לי בוויפון. יש לי דריל, יכול לשים פה דריל. ככה מלא דרילס. זה אמור לטפל בהם. ואני יכול להוסיף עוד דברים. מטל ספייק, נגיד אני יכול לשים ככה על הגלגלים. בוא ננסה ככה. לא, מה, איך נצרף? קירות דפק. אוקיי, הנה. תגירות. בוא נתקדם. אתם לא מתקרבים אליי עכשיו, אתם לא יכולים לגעת בי. עוד דפק, עוד פעם זה נרס לי. אני יכול לנסות עוד פעם, רגע. לא, רק כשאני פונה זה כבר נהרס. אולי הדבר הזה פה קצת מציק לי. כשאני רואה שיש דברים שמתנגשים ביניהם אצלי פה, נראה לי הדברים האלה קצת בעייתיים. על כולם עכשיו אני סתם זז לא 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 לא. אוקיי, עכשיו זה לא נהרס לי. מה? איך זה נהרס לי? בעיקרון המכונה לא מורה להיהרס, אני לא יודע. כשאני מתחיל לנסוע היא נהרסת לי, כי אני חושב שמשהו מתנגש בתוך המכונה. בוא נסתכל על זה מהגלגלים פה ככה. סתם אני אשא קדימה ואחורה. אוקיי, זה לא נהרס ככה. עכשיו אני נשרף כי יש פה אש. בוא ננסה עכשיו, אבל הפעם לאט לאט כזה, בחוכמה. אוקיי, נשקים. עכשיו, יש להם פה אש קצת. יש קצת ניצוצים. בעליות בזה, זה קצת דפוק. ואני לא יודע מה עליתי, אבל... יש פה אבנים כאלה. בוא ננסה להרוג אותם. ולקטע. כמה אני צריך להרוג כדי לעבור את זה? מה המטרה שלי פה? יש פה פס למטה, אוקיי. הנה, נעיף את האלה, זה לא בכלל לא עוזר, זה לא עושה להם כלום. ווטר קאנון, ווטר קאנון הורג אותם? זה לא עושה להם כלום. אבל בכללי, כשהם מתקרבים אליי הם מתים. אני מחבא פה את האש. על כבוס. אוקיי, לפחות ככה אני לא נשרף. לא, הנה, התחלתי להרס. וואי, כשאני מגיע לאזור הזה, נראה, אני רוצה להרוג אותם מרחוק, את אלה שאתה. אני רוצה משהו שירה על אלה מקדימה. אני אשים כאלה. למרות שניסיתי את זה קודם, זה לא... איזה כפתור זה? T, T ו-Y. או, כפתורים נורמליים. עכשיו עם מים.
בעיקרון הם לא יכולים לעשות לי כלום, רק כשאני מתנגש, אני... מה, הנה, אתם רואים, אני מרחף על משהו. אני תקוע מתחת למשהו. אה, אנשים, יש אנשים. אנשים עושים קצת בגים. החצים נראה לי פחות משפיעים עליי. עם כל הארמור וזה. טוב, החרא זה לא עוזר בכלל. טוב, די, אני לא יכול יותר. זה לא עובד החרא הזה. אני מתחיל מאפס. אוקיי, אז בניתי את הדבר הזה. אני קורא לו קרוסלת המוות. כי זה נראה כמו קרוסלה, וזה פשוט יורה על כולם. בוא נראה. כאילו יורה. כשמתקרבים אליי הם מתים, ואני יכול גם לראות. רואים? אני יכול לראות חצים. רואים? מתקרבים אליי? לא יכולים לעשות כלום. לא יכולים לגעת בי. התוכנית שלי זה שפשוט כולם יתקרבו אליי וימותו לבן. אני לא יכול לעזור שום דבר, אין לו גלגלים, כי הוא לא צריך. גלגלים זה סתם בעיה. הם רואים, מתקרבים ומתים לבן, הם לא עושים לי כלום. לא יכולים להרוס אותי, לא שום דבר. אולי הייתי צריך להוסיף לו כמה נשקים, כי זה ייקח לי הרבה זמן ככה. אני יכול עדיין לראות, אבל אני לא פוגע בכלום. זה כל הקטע הזה שמתקרבים ומתים, אבל הם נשארים שם. אני לא יודע איך עוברים את זה, זה מעצבן וזה קשה. טוב, ניסוי מספר 5084 יוצא לדרך. יש לי פליימתאוורס, יש לי משהו ענק למעלה שהורג את כל מי שמתקרב אליי. בואו ננסה את זה. אני הורג הרבה, יואו. אוקיי, נפל לי. הצילו, נפל לי החלק הראשי. טוב, לא, אני הורס את עצמי. וואי. אוקיי, הרגתי כמעט את כל מי שצריך, תראו כמה. הרגתי מלא. יש את האלה שמה שאני לא מצליח להרוג אף פעם, אני לא מצליח להגיע אליהם בכלל. אני צריך קצת לשפר את הדבר הזה, לשריין אותו וכאלה. לא, באמת, שריין הוא פחות צריך. זה לא שהם עושים לי משהו. מה עושים לו בומבס? עושים לו ככה בומבס? אני אנסה. אוקיי, אוקיי, זה לא היה הרעיון הכי מבריק שלי. רגע, סתם כאילו זה התפוצץ? אוקיי, כן, אני לא הייתי לרצפה. בוא נשים אותו לרצפה. בוא ננסה. זה ככה. אוקיי, לא. גם לא טוב. אוקיי. כל דבר שאני עושה מפוצץ אותי. יופי. פה יש לי רעיון. אני יכול לבנות רק בתוך הריבוע. אמרתי, אני אעשה את זה מקל עד לשם, ואז אני אשאר את הפצצות. אוקיי, ניסיון נוסף. עכשיו אם אני לוחץ על J, זה משחרר את הפצצות האלה שפה, ועם K אני מפוצץ אותם. אוקיי, בואו ננסה. אני צריך להתקרב אליהם שם. אוקיי, הפצצות ישחררו, לא משנה. רציתי משתר... אוי, לא! לא, זה לא מה שרציתי. זה לא... חשבתי זה ישתחרר, אבל... אוקיי, הפצצות נופלות, לא נשארות. ניסיון נוסף. אני משתגע פה. נתתי מקדימה, לא רואים את זה כל כך, יש פה פליימתראוור כזה, זה שורש, פה משתחרר לי הבליידס מלמעלה, ועכשיו, או זה מה שרציתי לעשות, סוף סוף, למה זה לא שורף אותם, הנה אני שורף אותם, רציתי רק להגיע אליהם ולשרוף אותם, זה הכל, אבל כנראה זה גם זה לא עוזר, אוקיי הנה אני אשרף אני, לא התפרקה לי. מה זה? איפה? מי נשאר לי? יש שם צבא ענק. אני לא מאמין, אני לא מאמין, כמעט הצלחתי. אני כמעט מצליח. חסרים לי איזה שתיים, משהו כזה. לא! אני לא מאמין. תראו כמה חסר לי. לא. אה? אומי גאד, הצלחתי. יואו, הצלחתי, אני לא מאמין, סוף סוף. אני לא מאמין, הצלחתי. אז רגע, מה זה השלב הבא? נגד דרקונים? מה זה? אני יכול להשתמש באותה מכונה? אני לא חושב. אני לא יכול לפנות, לא כלום, אני סתם... זהו? הלו, הגעתי עד לפה, הלו? מה אני צריך לעשות? בדרך כלל כתוב לי למעלה מה לעשות, אבל... טוב, בכל מקרה, אני אסיים פה את הפרק. הסתבכתי מספיק עם המשחק הזה, אני אמשיך לפרק הבא, אם אתם רוצים. אז תיתנו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם לא רשומים. תעקבו בטוויטר, תשאירו תגובה למטה, ויאללה, נתראה בפרק הבא של בוף, להתראות.